היי, אני אופק, מחברת אופק. חברת אופק היא חברה שמנהלת ומפעילה נכסים עירוניים שונים לרווחת תושבי העיר. אנחנו גם מבצעים פרויקטים ברחבי העיר, מקדמים עסקים, ואני רוצה שתכירו חלק מהפעילות שלנו. זה פארק הנופש והספורט. אתם בכלל מכירים אותו כפארק המים. בפארק יש מתחם עם מגלשות מים לילדים, מתקן גלישה, 3 בריכות שחייה, חדר כושר שווה ועוד דברים מעניינים לכל המשפחה. עכשיו אני מתרגשת להציג לכם את המרכז הבינלאומי לטיפוס אולימפי, The Wall. המתחם משלב פעילות של מטפסים מקצועיים לצד חוגים ופעילות פנאי, וכולל מגוון קירות לטיפוס ואפילו קיר ספיד בסטנדרט אולימפי. אנחנו כאן לא רק בשביל האקסטרים והריגוש, אלא גם מנהלים את מתחם הבריכה הטיפולית של העיר. במתחם אפשר למצוא טיפולים שונים לגוף ולנשמה. טיפולים לאנשים עם מוגבלויות שונות, ואפילו שחיית ילדים ופעוטות. המים חמים כל השנה, ומזמינים אתכם למצוא את הטיפול שמתאים לכם. אנחנו לא שוכחים את מרכז הספורט העירוני הוותיק, שרק לאחרונה עבר שיפוץ ושדרוג גדול, וכדאי לכם לבוא וליהנות מבריכת שחייה גדולה, בריכת פעוטות, מגרשי טניס וקטרגל, חדר כושר עם שלל חוגים ועוד. אתם בטח שואלים מה קורה עם אלו שרוצים לעבוד, אז בואו תכירו. זה הספייסמוד, מתחם העבודה השיתופי של העיר. העיצוב אורבני ומושקע. יש כאן משרדים, פינות עבודה ליזמים ובעלי עסקים, אזורי לימוד לסטודנטים, חדרי ישיבות ועוד. ואם אתם בעלי עסקים בעיר, אנחנו הכתובת לפרסום על השלטים שפזורים בכל רחבי העיר ויכולים לסייע לכם בקידום העסק שלכם. לסיכום, אנחנו עושים עוד הרבה דברים יפים ומעניינים, ואתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו וללמוד עלינו עוד.